זוהי פנייה נרגשת לכל כותבי התחזית. היום כתבתם בכל מקום שמגיעה אלינו שערה. כשאתם כותבים שערה, הציבור בבית הוא מדמיין שערה. אדוני החזאי, האם אתה יודע מה זאת שערה? אני לא שואל סתם. א', כי מי שמביט החוצה יכול להתאכזב, וב', יש הרגשה שבאופן כללי בכל הנושא הזה של שערה קצת חיפפו איתכם בקורס לחזאות. אז בואו נעשה סדר. שערה זה עצים שנתלשים מהמקום. שערה זה איש מחבק עמוד חשמל כדי לא לעוף ברוח. זה גשמים מטורפים, זה שלג שלא מפסיק לרדת. זאת שערה. זה מה שקורה בחוץ? פחות. נכון, אולי יש קצת יותר גשם וטיפה יותר רוח, אבל זאת לא שערה. מספיק להטעות את הציבור. שערה זה לתפוס מחסה, זה להכין מזווה, זה לא להצליח לפתוח את הדלת של הבית כי השלג הוא חוסם את הכל. זאת שערה. גם לא צריך קורס חזאות בשביל להבין את זה. מספיק לראות קצת אנה ואלזה כדי לקבל מושג. זה שערה? שעתיים של גשם זאת לא שערה, אני מצטער. פעם הייתי אוכל את השקרים שלכם, הייתי מכניס את הכביסה הביתה, היום גם את זה אני כבר לא עושה. אני יודע שאין לכם מושג. שערה. אדוני החזאי, כשאתה עומד מול מעברר, זה לא הוריקן. ואצלנו במדינה, כשאומרים טורנדו, מתכוונים למסגן עם תמונה של רותם סלע. חברים שלי, אני מאחל לכם יום גשום, חורפי, נעים, בלי שערות, לא בחוץ ולא בחיים האישיים. שערה.